צהריים טובים לכולם. אני רוצה קודם כל להודות לפורום, לברך את הפורום על הכנס החשוב הזה, את מר אבי נאור, יו"ר הפורום הציבורי לכפרי הנוער והפנימיות, את הגברת רוני איריש מלכאי, מנכ"לית הנכנסת של הפורום הציבורי. זו ההזדמנות לומר המון בהצלחה, עינת. המון המון בהצלחה, ובהזדמנות הזאת אני רוצה להודות למישהי שהיא גם שותפה, אבל הפכה להיות חברה של ממש, לענת נחמיה לוי. אני באמת, ענת, רוצה להודות לך מקרב לב, גם שהכנסת אותי לעולם הזה, שהוא עולם שלם, שהנושא הזה באמת היה בדמך ובליבך, ועל המסע המשותף שעשינו, שהוא מסע שמבחינתי לא נעצר ולא נשלם, יש לנו עוד הרבה משימות. תודה שהיית שם ותודה למפרע שתמשיכי להיות. אני רוצה לנצל את הזמן שיש לי כדי לספר לכם באמת על המסע. מסע שהתחלתי כשהגעתי לכנסת. התחלתי אותו עם חוק האומנה, חוק שמסדיר את זכויותיהם של ילדי האומנה, הורי האומנה וההורים הביולוגיים. ובמהלך התקופה שבה חוקקתי את חוק האומנה, התחלתי להיפגש עם צעירים וצעירות חסרי עורף משפחתי, כאלה שהם או לקראת סיום התקופה, לקראת גיל 18, או כאלה שכבר חצו את הרוביקון. עברו את גיל 18 ומצאו את עצמם בריק. או לחילופין מצאו את עצמם תחת חסותם של אנשים נהדרים, של פילנטרופים, של עמותות, של אנשים שאכפת להם ושמילאו את החסר שהמדינה לא השכילה לתת. וזה מסע שאני נמצאת בו כבר למעלה משנתיים. צעירים וצעירות חסרי עורף משפחתי הם ילדים שאנחנו, המדינה, הוצאנו מבתיהם של ההורים הביולוגיים, שחוו קשיים ולא הצליחו לגדל אותם. ואנחנו נותנים להם, אפשר להתווכח, אני מאלה שטוענים שנותנים להם פחות מדי וצריך לתת יותר, יש אחרים שיתנו שנותנים בסדר. ואנחנו בגיל 18 אומרים להם, בסדר, תודה, תודה שהייתם איתנו. ובשנה האחרונה, אחרי שהגשתי את חוק צעירים וצעירות חסרי עורף משפחתי, יצאתי איתם גם למסע כדי לקדם את החוק, כדי שהקול שלהם יישמע. כי זו חוכמה קטנה שחברת כנסת מביאה חוק, אבל זו חוכמה גדולה. שמי שצריך לקבל את ההחלטות, שמי שאמור להקצות את הכסף, ובכלל שהציבור בישראל ידע שיש צעירים וצעירות שחלקם ניצחו למרות המדינה, וחלקם למרבה הצער לא הצליחו. והצעירים והצעירות שיצאו איתי למסע הזה, הם לא חשבו על עצמם, כי הם אלה שהצליחו למרות הכל. הם חשבו על האחים והאחיות שלהם, שעדיין נמצאים במסגרות, בפנימיות. הם חשבו על אלה שיבואו אחריהם, כי למרבה הצער, אנחנו מדברים בכל שנה על אלפים של ילדים שיוצאים מהמסגרות ומשפחות האומנה. ולחלקם יש לאן להגיע ולחלקם אין. והם השמיעו את הקול שלהם, הם הגיעו לאמצעי התקשורת. הם עשו סרטון מדהים, שבו הילדה, היא לא ילדה, נרקיס המקסימה, צעירה חסרת עורף משפחתי, אמרה בקול שלה, אתם הייתם משאירים את התינוק שלכם? התינוק בן ה-18, הילד בן ה-18, אתם הייתם מפקירים אותו? אתם הייתם נותנים שלא יהיה לו מענים? אז למה אותנו? אני לא אוהבת להשתמש במילה הזאת, העצמה. אבל זה היה תהליך שהם הרגישו
שהם חלק משינוי. אני אעשה לכם ספוילר, הצעת החוק לא עברה בסבב הזה, אבל היא אותה עבור. כי הצעירים והצעירות, זה לא שבר אותם. זה רק גרם להם להמשיך, זה גרם להם להתגייס ביתר שאת לפעם הבאה שהצעת החוק תעלה. הצעת החוק שמדברת על משהו שהוא מובן מאליו, לכל צעיר וצעירה שגרים בבית אצל ההורים הביולוגיים. הצעת חוק שמדברת על קורת גג, גם אחרי גיל 18. הצעת חוק שמדברת על רכישת השכלה או תעודת מקצוע. הצעת חוק שמדברת על ליווי, יד תומכת, כדי שנקבל את ההחלטות בצורה טובה. הצעת חוק שמדברת על המקרים הקיצוניים ביותר, שבהם אין מזון ואין ביגוד, גם בזה לסייע. וסל דיפרנציאלי. ואני כאן בכנס של הפורום, כבר לדעתי השנה השלישית או הרביעית. ואני כל שנה מדברת על הצעת החוק הזאת, לא כי אין לי משהו אחר לדבר עליו, כי אני מאמינה בה. כי אני מאמינה בצעירים והצעירות האלה. אני מאמינה בזה שהמדינה צריכה לראות מעבר לשנת התקציב הזו. היא צריכה לראות את התקציבים הבאים. היא צריכה לראות צעירים וצעירות שלא יהיו נתמכים בקצבאות המוסד לביטוח לאומי, שלא יצטרכו לחזור לבתים שאין להם מענה בהם. היא צריכה לראות את האופק. באופק הצעירים והצעירות האלה משתלבים במרקם החיים באופן עצמאי. הם יודעים לקבל את ההחלטות כי הדריכו אותם איך לקבל את ההחלטות האלה בגיל צעיר. הרב קרליבך אמר שכל ילד צריך אדם אחד מבוגר שיאמין בו. אז אני רוצה שהמבוגר הזה יהיה קודם כל ממשלת ישראל, ולקבל את ההחלטה החשובה של לתת את הסל הדיפרנציאלי הזה. אני מכירה ומוקירה את פועלו של שר הרווחה בעניין תוכנית יתד. אבל אני מחוקקת. ותוכניות ממשלתיות הן דבר מבורך, אבל רק כשלב ביניים. כי מה יקרה כשלא יהיה השר הנוכחי? מה יעלה בגורלה של התוכנית הממשלתית? יבוא שר אחר ויגיד, זה נהדר, אבל הלב שלי נמצא עם אוכלוסייה אחרת. אנחנו נבטל את התוכנית הזאת? אנחנו נמעיט את התקציבים שלה? נגיד לצעירים וצעירות, אנחנו צריכים לתת לטיפה פחות מכם? אני רוצה שזה יהיה קבוע. גם לחוקק חוק אפשר, לבטל חוק אפשר, הכל נכון. אבל לבטל חוק הרבה יותר קשה מאשר לבטל או לשנות תוכנית. תוכנית ממשלתית טובה ככל שתהיה. ותוכנית יתד נותנת חלק מהדברים. היא נותנת בעיקר את הליווי, כרגע. אני רוצה שהיא תיתן את הכל. אני רוצה שלא נזדקק לנשים מדהימות כמו איריס זילקה. היא מדהימה. היא אישה באמת יוצאת דופן, שבלעדיה הרבה מאוד צעירים וצעירות לא היו נמצאים במקום שבו הם נמצאים. לא היו חזקים וחזקות כמו שהם. אני רוצה שיהיו נשים כמו איריס זילקה. אבל שלא נהיה תלויים, שהצעירים והצעירות האלה לא יהיו תלויים באיריס זילקה. שאיריס זילקה תהיה האקסטרה, לשמנת, לא לדברים הבסיסיים. אז אם תזמינו אותי בשנה הבאה, והצעת החוק הזאת לא תעבור, תתכוננו, זאת תהיה ההרצאה שלי. תודה רבה לכולם והמשך כנס מעניין.